מה קורה אנשים? אתם צופים בטראבלס גיימינג, והיום אנחנו נעשה את האתגר מה היית מעדיף. ובכן, למה לא לבד? היום יש איתי אורח, סגי, תגיד שלום. שלום, מה נשמע אנשים? יפה. טוב, אז כמו שכולם יודעים ומכירים את האתגר, אנחנו נשאל שאלות שדי יגרמו לנו להיות בהתלבטות קטנה, אבל נמשיך. סבבה. טוב, סגי, מה היית מעדיף? לרוץ במהירות העל או לדעת לעוף? לדעת לעוף. אתה אומר את זה אנו בלי התלבטות, בלי כלום, ישר לעוף. כן, האמת גם אני רוצה לדעת לעוף. אני רואה שגם 78% מהאוכלוסייה רוצה לדעת לעוף, אבל בסדר, המשך. אם היית חולה במחלה סופנית, היית מעדיף למות בייסורים קשים, להדביק עשרות אנשים ולמות ברוגע. להדביק עשרות, אחי. למה אתה ילד מניאק? אני מעדיף למות בייסורים קשים, אחי. בייסורים, נראה לך. אז אתה ברוגע, אני בייסורים, מה לעשות? תשים למות בייסורים עכשיו, תראה איך אתה עבד, אני צודק. בוא נראה, מה קרה פה? טוב, נו. 1,571 איש לא הסכימו איתי, זה אנשים רעים יש בעולם הזה, נו מה? אחי, למה למות? אנשים כמוך. למי היית, למי היית תורם כסף שאתה לא צריך? ליוטיובר עם תף? לא, אופס. לא רוצה, בטעות לחצת, אבל לפחות הסכמתי. כאילו, הסכימו איתי. אני לא יודע מה היו תשובות, איך ליוטיובר, יאללה. איך אני בודק, טוב. המשך. הנה התשובות, רגע, יש פה את התשובות. ליוטיובר שאתה אוהב, מורה לעברית בשביל הכותב של השאלה. אוקיי. ליוטיובר שאני אוהב, אני היוטיובר, כאילו. אז הייתי תורם לי את הכסף, וגם אתה היית תורם לי, וכולם היו תורמים לי, אתה מבין? כי אותי אני אוהב. אני לא אוהב אף אחד מלבדי. טוב, המשך. אם היית יכול לאכול אחד מהשניים, היית מעדיף לאכול בשר בלבד, לאכול דג בלבד? בשר. תשמע, אני נוטה להסכים עם לאכול בשר, למה אני אלרגי לדגים, אז ככה שזה לא יעבוד. אז בשר, כאילו גם בשר אתה מצביע. המשך. היית מעדיף שיהיה לך תינוק, שתהיה לך תינוקת. אתה יודע למה תינוק? שיזיין, שלא יזיינו אותו. כן, בדיוק. יאללה, תינוק. זה פשוט רושם למטה, תגיד לו תגובה למטה. יהיה לי תינוק. שיהיה לי תינוק. טוב, את האמת הם לא ראו את זה, הם פשוט ראו חצי מהמסך, אבל בסדר, לא נורא. הכל טוב, נמשיך. היית מעדיף להפליץ ליד חברה שלך, להפליץ ליד ראש הממשלה, להפליץ על ראש הממשלה, אם כבר. לא, ליד חברה, כל הזמן. ליד חברה? ברור. ליד ראש הממשלה, אחי. לא, ליד חברה. ליד ראש הממשלה, אתה רואה? הנה. ליד חברה. אחי, מי זה ראש הממשלה? ואם לא תפליץ לידו, ייתן לך כסף? לא. מה זה משנה? אם אתה מפליץ את חברה שלך, רוב הסיכוי שתיפרד ממך מטלד מסריח ומגעיל. זה לא קרה ככה. אבל, אז למה מי זה ראש הממשלה? אני צריך להפליץ לו על הפנים, ככה ידחוף לו את זה לתוך טוב, שלא ייפגע ושלא יראה בטעות הסרטון הזה, אז זה הכל בצחוק, כאילו. המשך. בלייב, אתה לא יודע. היית מעדיף ללמד היסטוריה, ללמד מתמטיקה. היסטוריה? למה אתה, מה ששנוא לך, אל תעשה לחבריך? יאללה, נו, צדיק. אתה רואה? תשמע, לא... 500 בול, תראה. לא מסכים איתך יותר. עכשיו תורי. אוקיי, מה היית מעדיף? לנסוע ברחבי היקום או לנסוע בזמן? בזמן, נודר בזמן. אתה נוסע בזמן, אתה מיליארדר, אחי. המשך. אילו היית נולד עם פרדוקס, היית מעדיף להיוולד בלי אצבעות, אבל להיוולד עם הכישרון להיות הגיטריסט המפורסם הבא? להיוולד עם הכישרון להיות האצן הכי מהיר בעולם, אבל להיוולד בלי רגל? מה? איך זה הגיוני? זה לא הגיוני. אחי, בלי אצבעות. אז איך אפשר להיות גיטריסט בלי אצבעות? כן, בלי אצבעות, מה אכפת לי? אז איך תהיה גיטריסט עם הלשון ומה אתה רוקי? בלי אצן, בלי רגליים? על היד. יאללה, בלי אצבעות, נו.
יאללה, המשך. היית מעדיף לחייך תמיד גם בנושאים עצובים, להיות עצוב גם ב... אני תמיד שמח, לא משנה מה. תקשיב, גם, לא יודע, אחי, גם ביום השואה, אני לא יודע, אני צוחק, אני שמח, אני לא יודע, אין לי רגש למוות, אין לי רגש לדברים האלה. לחייך, יאללה. המשך. 990 זה לא שאלה בכלל, זאת לא שאלה. 38% לדעת. זה לא התלבטות. מה היית מעדיף, לאהוב מישהי שבסוף תבגוד בך או לאהוב אף אחד? לא באהב אף אחד. לא לאהוב אף אחד, האמת כואבת. אם היה לך כוחות על, היית מעדיף להיות עם הכוח לעבור דרך קירות, לעבור דרך קירות, מילה. לעבור דרך קירות, אחי. קירות. מה? מה? אם אני עובר דרך קירות אני נכנס לכספת של הבנק? טוב, לא משנה. לעוף, מה אתה יכול לעשות? צריך עם אביה למעלה בשמיים וטקי, יאללה, המשך. היית מעדיף לעשות שינוי מין, למות כאן ועכשיו. למות כאן ועכשיו. מה? איזה אנשים מפגרים. טוב למות בעד ארצנו, מה קרה? המשך. היית מעדיף להיות איש זאב. תשמעו, אני מכור לטין וולף, אז זה לא אישי לי, כאילו, לא אכפת לי להיות ערפד, אבל אני מכור לטין וולף, אז מי שלא ראה טין וולף יעשה איש זאב, אז זה לא משנה. מי שלא ראה טין וולף יעשה ערפד. אני אמשיך. למצוא 4 שקל. מילה למצוא 4 שקל. היית מעדיף שיהיה לך כפות רגליים ענקיות, שיהיה לך כפות ידיים ענקיות. וואו, כפות ידיים. תחשוב אתה לא דופק למישהו כאפה, אחי. לא, כפות רגליים ענקיות. רגליים? אני אומר ידיים, אחי. לא, תבדוק לי ידיים, נו. אתה רואה? למה? למה? אתה יכול ללפף את עצמך. ננשום מתחת למים, אני הייתי מעדיף, אני לא יודע מה איתך. גם אני. אני נשום. אוקיי. היית מעדיף להיסחב ללב ים, או להיות כלוא בתא נטוש מבודד? לכמה זמן אבל? לכמה זמן? לכל החיים כנראה. של לב ים. לא. יאללה. לאבד את היכולת לקרוא, לעולם לא להבין סקס. לאבד את היכולת לקרוא. זה חרמן. המשך. GTA קל. להיות מכשף, להיות קל, מכשף, אחי. מכשף, אחי. תלוי איזה, זה לא קוסם, מכשף, יש הבדל. מכשף, נו, יאללה. שווארמה, וואו, שווארמה קל, אחי. תחשוב, תראה, מה היה לך פיתה עם כדורי פינג פונג? זה לא משביע. זה מחליק על הקטנים, להיות האח הקטן שקבל פה. להיות האח הקטן, מילה. האח הקטן, בלי... אני האח הקטן, כאילו, אז אני יודע מה זה. גם אני, אנחנו קטינים. מה היית מעדיף, להיות הומו או להיות לסבית? לסבית, קל. קל, קל, קל. היית מעדיף להיות פיל, להיות עכבר? להיות פיל. טוב, נהיה פיל. היית מעדיף להיות מושך, אבל לקבל אגרוף בפנים כל בוקר, להיות מכוער ומפוצץ בכסף. מכוער ומפוצץ בכסף. תראה דונלד טראמפ, אחי. להיות מושך, אחי. אבל כל יום אתה מקבל אגרוף לפנים, אחי. נו, אז מה? אחי, תראה דונלד טראמפ, תראה איזה כוסית הוא הביא, אחי. תחשוב על זה. תחשוב קצת היגיון, הוא מכוער רצח, הוא דומה, אחי, ל... מכוער, נו, תעשה. יאללה, מכוער. הוא דווקא בכיר. הנה, אתה רואה. היית מעדיף לבחור לעצמך שם לבחור לעצמי, אחי. לבחור לעצמי. היית מעדיף לשחות 5 קילומטר, לרוץ 25. לשחות. לרוץ 25. לשחות. לרוץ? יאללה, אני אלך איתך הפעם. אתה רואה? לשחות. בתור חיית מחמד, היית מעדיף קופיף, קוף אני מעדיף על כלב, אני מעדיף קוף על כל חי, החלום שלי זה לאמץ קוף. היית מעדיף לחלות במחלה קשה שסובלים ממנה ולהחלים במטרה לתקווה לחולים אחרים, לא לחלות בכלל, לא לחלות, שימותו אחרים, לא אכפת לי. אם היית חוזר בזמן, היית מעדיף... ישו, אחי. לפגוש... מה לפגוש את ישו? בשביל מה? הוא גם ככה ימות ככה או ככה. משה עוד יוצא אותך ממצרים, יאללה, משה. אלא אם כן יש פה ערבי. היית מעדיף לדעת משהו על האדם שאתה אוהב, שישאיר אותך עצוב לכל החיים? לא לדעת.
לא לדעת. ממש לא לדעת. לא תודה. רחוק מהעין, רחוק מהלב. איכס, מהנמלים. מהנמלים זה קטן יותר, כאילו. חיפושית זה גדול, זה כמו קרציאבים. למצוא תרופה למחלת סרטן והאדם הכי שנוא עליך יגנוב לך את ההמצאה, לא למצוא את כל האנשים הכי שנואים עליך ימותו מזה. לא למצוא שימותו, אבל לא מסכימים. 159 ו-139. היית מעדיף? אתן ג'רבי? מי זה? אתה לא מכיר את אתן ג'רבי? ומי זה עומרי זרזר? אדן ג'רבי. אוקיי, אדן ג'רבי. עומרי זרזר. אני מכיר אותם. טוב חברים, נראה לי שיש לי תשובה. עומרי זרזר, ללא ספק. עדן ג'רבי, הוא דומה לעדן גרביל, צריך להוסיף פה למד. גרביל. פה, למד. טוב, נמשיך. היית מעדיף להרוג את עצמך, להרוג עשרות אלפים? צגי, תקשיב, אתה בן אדם נאצי, אני לא מאמין שאני זורם איתך, אתה בן אדם נאצי פשוט. היית מעדיף לחתוך לעצמך את שני הידיים? למה? איה. מה אני אעשה בשתי ידיים? תראה, להיות גמד. מה, אבל לבחור מחלה? אבל גמד זה לא מחלה. ברור שלהיות גמד. מה אכפת לי? מחלה, דפוק. לגור בווילה ענקית בקצה הארץ, לגור בבית מאפן בתל אביב. בווילה ענקית בקצה הארץ. וילה קל. להיות נוצרי, יש פה דלג, איפה דלג? יאללה, יאללה נוצרי נעל רבק. בקל. אופניים זאת לא שאלה כאילו. למרות שסקייטבורד זה כיף, סתם שתדע, זה אחד הכיפי. חולה. לדבר שוטף בכל שפה בעולם, להיות הכי טוב בקטגוריה שאתה בוחר. להיות הכי טוב בקטגוריה שאני בוחר. תשמע, אני מסכים איתך סתם. להיות עם צוותות של מרק רב, להיות עם השכל של בוב ספוג. צוותות. עם השכל של פטריק. צוותות, אחי. לא, שכל של בוב ספוג. צוותות קל. צריך להיות חכם, אחי. אתה רוצה להיות חכם? בוב ספוג לא חכם. נו, יאללה. יאללה, מה שיהיה, יהיה. מה שיהיה, יהיה. יאללה, בוב ספוג. זה פרייר עם אנשים. להיות גאון ולהיראות מגעיל, להיות חתיך על שלא מצליח להבין שום דבר. להיות גאון. להיות חתיך, להיות גאון. חתיך. אבל. להיות טיפש וכולם יאהבו אותך, להיות חכם. להיות טיפש וכולם יאהבו אותך. אם היית בספארי, היית מעדיף שפיל ידרוך לך על הרגל, לקבל נשיכה מאריה ברגל. ידרוך, קל. ברור. היית מעדיף ללכת בעירום מלא ברחוב, להצטלם בעירום מלא ולשלוח לאינסטגרם. ללכת בעירום מלא ברחוב, אחי. למות מקור, למות. לא, אחי, נשבע למות מחום, אני לא סובל חורף. כאילו, אם זה אומר חום. חום, אחי. נו, אמרתי לך קור. כן, אני אמרתי לך קור. צירות של שול, אחי. פחות יצא משהו. מה היית מעדיף? לאכול איבר מין של פיל, לאכול איבר מין של אריה? של אריה? בסדר, של פיל זה לא ייגמר, יישאר לך לארוחה אחרת, זה של אריה. לצאת מהארון שאתה חרדי, להיות סטרייט ולחיות בשקר. כן, להיות סטרייט, ברור. שאבא שלך יהיה רוצח שכיר עשיר, שיהיה מובטל ותחיו בעוני. רוצח. היית מעדיף להיות מדען ולגלות דברים מדהימים על כדור הארץ בלי לקבל כסף, להיות זמר ולהצליח ולקבל... למה לא? תגיד, עכשיו שאלה. זה אמור להיגמר מתישהו הדבר הזה, כאילו? כמה שאלות. להיות כלב, קל, כלב. יאללה, אני קוסומו, אני כלב. למה לא שואל לקוסומו, אני חתול? נועה קירל. קירל קל. שאלו לך 10 ילדים, שאלו לך ילדים. מה 10 הדפוק? אתה יודע כמה מזונות זה? לא, שלא יהיו. שלא היו, אני צריך את הצרות האלה עכשיו.
אם היית האדם היחידי שיודע על האפוקליפסיה, היית מעדיף להתאבד ולעצור את זה, לשכוח מזה ושהימים האחרונים יהיו הכי כיפים בעולם. להתאבד ולעצור את זה. אל תהיה נאצי, פעם אחת. כן, נו. אתה יודע מה זה אפוקליפסיה? מה? פלישת זומבים. נו. איזה אנשים נאצים. אה? הלוואי תהיה שואה באמת, כאילו, שאנחנו נעשה שואה לערבים. כאילו, אין לי בעיה עם זה. אני בעד. אנג'לינה ג'ולי. ג'ניפר או אנג'לינה? ג'לי. תראה אותה. אני לא יודע מי זאת. תראה. זאתי ג'ניפר אניסטון. תראה תמונה יפה, אבל... חולה, תראה, דומה לברווז. אנג'לינה. אנג'לינה. יא נחש. קיצר, נראה לי שאנחנו יודעים את התשובה שלנו. אנג'לינה. אפילו יש פה 6-9. סתם בשביל ה... היית מעדיף לשחק בפוקימון גו? מה? אחי, למי יש כוח ללכת החוצה? טוב, יש לי צ'יטים, אם מישהו רוצה לראות, אני יכול להראות את הצ'יטים. אבל עזוב, לשחק, יאללה, אני אוהב את הפוקימון, ופעם הייתי אוהב את זה. לא נורא, יאללה. לעשות סקס עם כבשה ושאף אחד לא ידע את זה, לא לעשות, אבל כולם בטוחים שעשית. לא עושה, ולא אכפת לי מה כולם חושבים, כאילו. תקשיבו, 55 מהאוכלוסייה לא אומרים, לא לסבים, לא סטרייטים ולא... תדלג על זה. לקבל נשיכה מכלב חולה כלבת, לקבל עקיצה של נחש ארסי. עקיצה של נחש ארסי. עקיצה. מה? אתם מטומטמים. יש פה הסברים? להיות ניצוד על ידי קניבלים, להיות קניבל שצד אנשים. קניבל, להיות קניבל. אם אני צד אנשים ולא אוכל, אני עדיין קניבל? אז זה כיף. לגלות שחברה שלך בהיריון של רבייה, לגלות שאתה לא תוכל להביא ילדים. חברה שלך קל. שהירח יתפוצץ, שהשמש תתפוצץ. שהירח יתפוצץ, לא? שהירח, כן. ירח. עכשיו שאתה נצטרך צמחוני. מה צמחוני? ליבל. עזוב אותי, לא רוצה צמחוני. להרוג 5 אנשים עם מסור חשמלי, להרוג 10 אנשים עם רובה. 10 אנשים עם רובה. לדעת כל דבר, שכל מה שכתוב יהפוך לאמת. שתכתוב, כל מה שתכתוב יהפוך לאמת. ברור. וואו, קל. להיות עכביש בגודל גודזילה, להיות גודזילה בגודל עכביש. להיות עכביש בגודל גודזילה. להיות כשף מים, להיות כשף אש. מים. אש. מים. אש זה טיל. בסדר, כולם 200. ניקולודיון. ג'וש אחי. דרג וג'וש, רק דרג וג'וש? בובספוג, אחי, קסם של הורים, איך קוראים? פריק בוי וצ'אם. תגיד לי מה אתה עושה צחוק, הוא מדבר איתי פה על... מה יש בערוץ דיסני, גור ואוח, וגם זה כבר אין. לא, זה היה... נכון, זה היה בקסוקס, משהו כזה. ג'טיקס, טוב, אל תרוץ לי. נמשך. מה היית מעדיף? להאכל על ידי אריה, להאכל על ידי נמלים? אריה. עכשיו מישהו מת מנמלה. לא יכול לזה. טוב, נראה לי שאנחנו נעשה 3 אחרונים, הסרטון הזה הולך להיות קצת יותר מדי ארוך ממה שחשבנו. אוי ואבוי. היית מעדיף להישאר בבית ספר ב-30 שנה הבאים, לעזוב את בית ספר אחרי כיתה ב'. לעזוב. להישאר בבית ספר ב-30 שנה הבאים. מה? לעזוב? מה יש לי לחפש שם 30 שנה? לפחות אני יודע משהו. אחי, אני יכול ללכת אחרי זה ללמוד. להיות רדוף על ידי רוח כל החיים, להיות רדוף אחרי שד ולמות אחרי 3 ימים. רוח. אחרי זה אני אתרגל, זה כמו בובספוג וההולנדי המעופף. למות בצונאמי, לקפוץ לתוך לבה. אחי, אתה יודע איך מתים בצונאמי? זה לא שאתה טובע, כאילו יש כאלה שטובים ויש כאלה שמתים כי עף עליהם משהו. מהמכות שלהם, כן. או מהמים, כאילו, אתה יודע, אז אני מת בצונאמי. עדיף בצונאמי. כולה 500. להקיא קשת בענן, להפליץ קשת בענן, אחי. להפליץ, קל עליכי. להקיא לא קורה כל יום, להפליץ קורה,
כל כמה דקות. לרצוח זוג הורים מול הילד שלהם, שירצחו את ההורים שלך מול. לרצוח זוג הורים. לרצוח זוג הורים, את האחים שלהם, את הסבא רבא שלהם. אכפת לי. יש את הילד אחר כך. לככב בסרט אנימציה? לככב בסרט אקשן. סרט אקשן. אחי, מה אתה זוכר בסרט אנימציה? זה לא אתה רק מדובב, אתה יודע. לא, אתה תהיה הבן אדם בסרט אנימציה. מה זה הגיוני? לעבוד בעבודה שנואה עליך, שאתה טוב בה? לעבוד בעבודה שאתה אוהב ולהיות גרוע בה. תנועה. שנואה קל, מה? חוש ראייה של נץ, חוש שמיעה של הטלף. חוש ראייה של... לא, יש ראייה. לי חוש ראייה של נץ, אחי. אין לך חוש ראייה של נץ. סתם את ראייה של נץ, אחי, זה כמו מטרות של מטוס שהם רוצים לפוצץ. יאללה, חוש ראייה. יש לי. גם חווה יש לי. לחיות חיי סבל שכולם יזכרו, לחיות חיים טובים שכולם יזכרו. חיים טובים, אחי. חיים טובים, ככה אני אמות הרי, ואחת לי יזכרו לו. מה אכפת לי? לשנות דברים שיתרמו למין האנושי בידיעה שזה יכול להרוס את העולם, למנוע דברים שיגרמו לסוף העולם בידיעה שהמין האנושי יסבול. לשנות דברים שיתרמו למין האנושי בידיעה שזה יכול להרוס. עזוב אותי, מנחש. טוב, חברים, הגענו לסוף הסרטון, מפאת הזמן שאין לנו. אז נתראה בסרטון הבא, ואל תשכחו לייק וסובסקרייב. יאללה ביי.